מתחילים, אז אדם, אתה מתחיל להקליט? אכן. אוקיי, אז נדמה לי שהיום זה השיעור מספר 50. אמת. כן, נדמה לי. הממוספרים, יש עוד 4 שיעורים שלא מספרנו, זאת אומרת, בסך הכל יש לנו כ-54 שיעורים, והיום זה 9 בנובמבר 2020, ולפני שבאתם דיברתי עם אדם על כך, שלא אמרתי לו את זה, אבל אני הולך בעקבות משאלה של יהודית, ושלחנו לו היום, לאדם, לכשנגמור עם פן יבלובסקי, אנחנו ננסה לקרוא מה שהזכרתי בזמנו, כנראה בשיעור ה-40 או 41, המבוא של יחיאל פיינר לספר שיריו מ-1931, שהוא יותר מאשר מבוא, הוא ברוח של מניפסט ספרותי מעניין ביותר לגבי מה זה לכתוב ספרות יידיש בפולין בין 2 מלחמות העולם. ואני אמרתי לאדם שהסגנון של יחיאל פיינר, שיודע יידיש מצוין, אבל הוא סגנון קצת מסובך, ארכני, לכל שם עצם יש 2-3 אפיתטים, ויש רגישות רבה בכתיבה של פיינר, שמנסה לרדת לרזולוציות מאוד מדויקות של מחשבה ושל רגש, אבל אנחנו ננסה, מכיוון שהדבר הוא מסמך היסטורי תרבותי בתולדות המניפסטים הספרותיים בספרות יידיש בין 2 מלחמות העולם. הוא לא נכנס לשום אנתולוגיה של מניפסטים. אני בזמנו הזכרתי פרופסור רושובסקי, הרשב, שפרסם ב-1964 אנתולוגיה של מניפסטים ספרותיים בספרות העולם ובספרות יידיש, קרא לאנתולוגיה היורשים של הסימבוליזם, אבל הוא בעצמו אומר במבוא שזה רק עבודה חלקית, שהתחום הוא הרבה יותר רחב, והוא לא כלל לא את פיינר, שדרך אגב לא קורא למבוא שלו לספר שיריו מניפסט ספרותי. לדעתי הוא בעצם מניפסט ספרותי, כתוב בסגנון של מניפסט ספרותי, בשפה בוטה, ויש שם פרוטסט ויש אני מאמין, ורושובסקי הרשב גם לא כלל בספר הזה של יורשי הסימבוליזם, מניפסט ספרותי מובהק של אהרון צייטלין, שהוא אחד מגדולי סופרי יידיש בין 2 מלחמות העולם, ואחר כך בניו יורק, הוא היה גם סופר עברי, ואם אני זוכר, הוא פרסם ב-1926, אני צריך לבדוק את התאריך, מניפסט ספרותי, שהוא קרא לו Der Kult von Gornischt und die Kunst wie sie darf sein. הסגידה ללא כלום, והאומנות כפי שהיא צריכה להיות, וכתת כותרת בסוגריים, הוא כתב פרוטסט ואני מאמין. והמניפסט הספרותי הזה של אהרון צייטלין, הוא לדעתי מסמך היסטורי לדוגמה, מה זאת כתיבה ספרותית יהודית, ושם במניפסט הזה אהרון צייטלין
מתווכח עד לטיפת הדיו האחרונה על החיים ועל המוות נגד הבונד והספרות המגויסת, המשרתת, הספרות משרתת אידיאולוגיות. בזמן שאהרון צייטלין ביחד עם בשרי זינגר חברו, כאשר הם ייסדו ב-1932 את כתב העת הספרותי הבינלאומי ביידיש בשם גלובוס, שפרסם במשך כ-24 גיליונות עד ל-1934 ספרות יפה בכל מיני ז'אנרים, מסופרי יידיש בכל העולם, כולל מוורשה. הם העמידו מודל אחר של ספרות יידיש, ולדעתי, עד כמה שאני יודע, לא התייחסו בחקר ספרות יידיש למניפסט הספרותי הזה. והגיע הזמן קצת להזכיר את זה, אבל מכיוון שאנחנו עוסקים בעיקר בפיינר, אז כשנגמור עם פן יבלובסקי, אנחנו ננסה לקרוא את המבוא של פיינר לספר שיריו. עכשיו, המעניין, אם להגיד את זה בקצרה ומהר, מה מאפיין את המבוא של פיינר לספר שיריו, זה שספר שיריו, אלה שירים ליריים של נפש מדוכאת, של יהודי החי בגלות בפולין, לעומת המבוא שמצהיר מה זאת באמת צריכה להיות שירה וספרות יהודית, שהיא לא תיתכן בפולין בשתי מלחמות העולם, משום שהיהודים חיים בגלות בתקופה של קטסטרופה עולמית, ועל כן הוא יכול רק להסתכל לכיוון העתיד, לעתיד טוב יותר, כאשר אפשר יהיה לכתוב ספרות יידיש ברוח היהדות, ולא יהיה צורך להגיב בשירים ליריים עם דיכאון על המציאות שבה הוא מפרסם את שיריו. טוב, אז אנחנו חוזרים לפן יבלובסקי. אתם עדיין שלושה? אני הצטרפתי גם כן. אוקיי, אז עכשיו אתם כבר 4, ואנחנו יכולים להמשיך עם הפואמה הזאת. יאיר, אתה יודע אם שלמה בא היום? לא דיברתי איתו. לא, אבל אולי אנה תחלץ מהפקקים בוורשה ותגיע. לא, נדמה לי שיש להם סגר עכשיו. נכון, אבל היא הרי בבית, אז אין לה פקקים, אז הסיכוי הוא בכל זאת שהיא תופיע אחרי שתתגבר על הסגר. איפה, באיזה עמוד ובאיזה בית, אם הם ממוספרים, אני לא יודע אם הם ממוספרים, עצרנו עם פן יבלובסקי. אדם, אתה זוכר? אני סימנתי, זה בעמוד הזה 49, כן. קראנו, חוץ מהקטע האחרון קראנו את העמוד, נשאר הקטע האחרון. הבית האחרון, כן. הבית האחרון. הבית האחרון. בסדר. לחזור בבקשה על שני הבתים האחרונים כן, אנחנו בקריאה בהחלט נחזור עליהם. אני שואל את יהודית מההתחלה, האם לחמול עלייך ולא לתת לך לקרוא היום? בעצם השאלה היא, האם קשה לך לקרוא ואז לא נבקש? מה את אומרת? מתלבטת?
לא, אני אומרת שאני אקרא את הבית הראשון, ואז אוקיי. נראה איך שזה ימשיך. אוקיי. גשיר? אדם? כן, גשיר מוזר. Geschirr muss waschen und schälen Kartoffeln. Schälen. Kartoffel. Und schälen Kartoffeln. Sein Rock ist nicht nahe und nicht ganz in sein Hemd. Ist sein Hemd. זה לא מנוקד פה בפתח. Sein Essen ist das, was die Gäste losen über 3 Jahre schon so da in Land in der Fremde. אוקיי, האם יש בבית הזה דברים לא מובנים לך או למישהו אחר? Verjagt von sein Heim hat Jablonski... רגע, שאלתי, לגבי הבית שקראת, האם יש לך או לאחרים שאלות? אני רק רוצה להפנות את תשומת הלב כן. למילה קרטופליאס וזיין המד. אנחנו כן. אמרנו שהמשימה שלנו היא לצוד מילים שמנוקדות לא לפי התכתיב המודרני ולנקד. נכון. אז מעל המילה קרטופליאס, כן. חסר הפה מעל הפה, בזין חסר פסח מתחת ליודים. כן. עכשיו בזמנו אני ביקשתי שאם יש לכם טקסט שהדפסתם מהפואמה הזאת, שתוך כדי קריאה תסמנו את הסימנים החסרים. זה תרגיל לא רע כדי להרגל את המוח לכתוב באורתוגרפיה מודרנית. אני כמובן לא אבדוק כל פעם אם אתם עושים את זה, אבל זוהי עצה של אחד שחושב שהוא מנוסה בעניין הוראת יידיש. אוקיי. עכשיו, בפעם שעברה כשקראנו את הבית הזה, היה המילה של קרטופליאס, לקלף תפוחי אדמה, ואני הזכרתי באופן אסוציאטיבי את צוגויה ססקי, אותו תלמיד מיפן שהוא כיום כבר פרופסור, אולי אפילו אמריטוס בטוקיו, שכתב 2 ספרים על יידיש ביפנית, ספר דקדוק יידיש ביפנית, שאם אתם מקבלים את, אני קיבלתי את הספר במתנה, אבל מכיוון שזה ביפנית לא הבנתי את הדקדוק ביידיש, ועוד ספר הוא כתב על תרבות יידיש ביפנית. עכשיו, לא צוגיה ססקי, אני מתבלבל. קזואו וודה, זה שמו של אותו תלמיד. צוגיה ססקי הוא גם יליד יפן, אבל הוא פה בארץ. צבי סדן. נכון, צבי סדן. לא, אני מדבר על קזואו וודה, כן, שהוא בטוקיו, ולמד אצלנו, כן, כמה פעמים, כמה שנים. והזכרתי שהוא בא איזה 3 שנים, כל פעם ללמוד יידיש, והייתי שואל אותו, אבל כזו אתה כבר היית בשיעור, והוא אומר כן, אבל כל הזמן אומרים לי שאם אני רוצה להבין יידיש, אני צריך ללמוד גם עברית, אז באתי ללמוד עברית. אחר כך אני בא ואומרים לי, כן, אתה רוצה להבין יידיש, אתה צריך ללמוד חסידות, אתה צריך ללמוד קבלה, נו, אז באתי גם ללמוד את זה. ואז הוא אמר לי, וזה הזכרתי, נדמה לי בפעם שעברה, שנראה לו שיידיש זה כמו בצל, שכל קליפה שאתה מקלף, אתה מוצא עוד קליפה, כן, עברית, חסידות, כל פעם אתה צריך להוסיף עוד איזה אלמנט כדי להבין את התרבות ואת השפה. עכשיו, כשאני הזכרתי את זה באחת השיחות שלי המקריות עם חנה שטרר, המחברת
של הספר שעוד מעט יופיע במפעל דב סדן, על הפרוזה של חיים גראדה, אז היא ציטטה לפניי, אני את הספר הזה צריך להשיג, ספר של ציטוטים מתוך כל מיני ספרים, והיא אמרה, יש אמרה באותו ספר, שאומרת שיידיש זה כמו בצל, זה הזכיר לה מה שסיפרתי לה, כל פעם שאתה מקלף שכבה, אתה מגלה עוד שכבה ועוד שכבה, ובסוף אתה מגלה דמעה. מעניין. דרך אגב, אם כבר הזכרתי, אתם רואים שאני היום אסוציאטיבי, אם כבר הזכרתי את דוקטור חנה שטרר, הספר שלה, הוויה ושברה, על פי הפרוזה של חיים גראדה, נמצא עכשיו בכריכייה, והבטיחו לי שהשבוע, מקסימום בשבוע הבא, הוא יופיע כבר כרוך. וזה לדעתי, אם לא אמרתי, אני אומר עוד פעם, אם אמרתי אז אני חוזר על עצמי, היא כתבה את זה כדיסרטציה, עכשיו זה מופיע כספר, אחרי שזה נערך כספר, זה הספר הטוב ביותר לדעתי שנכתב על הפרוזה של חיים גראדה. עכשיו, אני לא הספקתי, זה יופיע במפעל דב סדן, אבל אני לא הספקתי לצרף לו מפתח שמות ועניינים, ולא רציתי לחכות עוד ועוד. זה כבר כ6 שנים שאנחנו במפעל דב סדן עובדים על הפרויקט לפרסם את הדוקטורט הזה כספר. וחנה שטרר עד 120, היא כיום נדמה לי בת 88, ואז רצינו שהיא תזכה בבריאות טובה לראות את ספרה, אבל כבר 2 שאני עובד עם גליה שאולי, עובדת מחקר במפעל דב סדן זה שנים, אנחנו עובדים על הכנת כרך נוסף, שישלים את הספר של חנה שטרר, כרך של מפתח שמות ועניינים לספר של חנה שטרר. ולפי האומדן שלי, זה יהיה ספר של איזה 150 עמוד. וכל כך למה? בשנתיים האחרונות, ביחד עם גליה שאולי, הכנו את הסקלט, את השלד של המפתח הזה. זאת אומרת, הכנסנו את כל השמות וכל הנושאים, אבל עוד לא היה לנו המספור הסופי של הספר. עכשיו, שהספר כבר עומד להופיע, יש לנו המספור הסופי, והתחלנו להוסיף עמודים לכל ערך וערך בתוך המפתח. הסקלט כשלעצמו, בלי העמודים, הוא משהו כמו 50 עמוד, ולכן על פי הקצב, אנחנו כבר התחלנו להכניס את העמודים, אני מניח שזה יהיה בין 120 ל-150 עמוד, רק המפתח. עכשיו אני רוצה להסב את תשומת לבכם, שבמדינת ישראל לא מרבים לפרסם ספרי מחקר על יידיש עם מפתחות מפותחים, ולא רק על יידיש. לדעתי, מפתח שמות ועניינים שמצרפים לספר מחקר או לכל ספר, הופך את הספר לספר עיון. וכל ספרייה בעולם וגם בארץ תהיה שמחה להחזיק ספר כזה, במיוחד אם הוא ספר טוב, מכיוון שזה מקדם את המחקר ואת ההוראה של הנושא שעליו הספר מדבר.
ובספר של דוקטור חנה שטרר, מכיוון שזה מחקר מאוד מפורט, בכל עמוד תמצאו שלל של נושאים ושל דמויות בפרוזה של גראדה. במפתח גם הדמויות, ברגע שיש להם שמות, מופיעים, ושל חוקרים וספרים וכו'. לדעתי, זאת תהיה חגיגה כאשר יופיע המפתח. ואני הבטחתי, בספר של חנה שטרר, כתבתי עמוד מבוא עם הספר, ואני הבטחתי מפורשות שכל מי שיקנה את הספר יקבל את המפתח חינם, אין כסף. עכשיו, אתם יכולים לחשוב שזו הייתה הבטחה לרעת המבטיח, כי מה אני אעשה אם כולם יקנו את כל העותקים? אני אצטרך לממן את המפתח, את הקרן של המפתח, ואני אגיע לבנקרוט, כן? אבל אל תדאגו, מכיוון שחשבנו מראש במפעל דוב סדן, שיהיה הוצאה שנייה, מהדורה שנייה, מורחבת, כאשר המפתח יהיה בפנים, אז פרסמנו הפעם רק 100 עותקים. ואם עושים חישוב זהיר, נגיד, דוקטור חנה שטרר צריכה 20-30 עותקים לחלק בקרב בני משפחתה, ידידיה והמורים שהביאו אותה עד הלום. אני אבקש כשכר על עבודתי במשך 4 שנים בעריכת הספר 20 עותקים, אז נשארו סך הכל 50 עותקים למחירה. וזה בקלות ימחר, כי אתם יודעים, בארץ יש 3 סוכנויות שמתפרסמות מלמכור ספרים שמופיעים בארץ בכל שפה, במחיר כפול משולש ומרובע לאוניברסיטאות בחוץ לארץ. 50 עותקים, נדמה לי, זה סכום סביר, שהם יבקשו כדי להתפרנס ולגלח על הזקן שלנו ולמכור בחוץ לארץ. המהדורה השנייה, אם היא תהיה, היא תכלול את מפתח השמות הזה. טוב, גמרתי עם האסוציאציה. יהודית, את רוצה את הבית השני לקרוא? Verjagt von sein Heim. Von sein Heim hat Jawlowskin die Roja, das Weib von sein Haver, was hat geliebt. Getreu zu ihr Mann ist gewesen jene Roja, und das hat Jablonskin gar bitter betriebt. האם הכל מובן? יש שאלות לגבי מילים, משפטים? האם השתיקה היא כהודיה או מה? הרי עברנו על הבית הזה בשיעור קודם. אני יודע, אני בכל זאת, מכיוון שקראנו על פי בקשת יהודית עוד פעם, אני מנצל את ההזדמנות לחדד ולענות על שאלות, כן. בטריפט? בטריפט. בטריפט, איך הייתם מתרגמים בטריפט? עינה. מה? עוד פעם? עינה, מלשון עינויים. איך הולך השורה, יהודית? Getreu zu ihr Mann ist gewesen jene Roja, und das hat Jablonskin gar bitter betriebt. אוקיי, אז בלה אומרת עינה מלשון עינויים,
אני הייתי אולי מתרגם ציער, הביא לו צער. מה כן. השם עצם בטריבן? זו שאלה טובה. אני לא מכיר שם עצם עם בטריפט, יכול להיות שזה בא מהקומפוננט הגרמני, מה אתה אומר עליו? אין דוס וורט נישט. אוקיי, גם אני לא. אז אני, אבל צריך לבדוק, כן. אני לא יודע אם יש שם עצם ביידיש, אבל בטריפט, עד כמה שאני יכול לזכור קונטקסטים דומים ביידיש, זה ציער, כן? כשבלה אמרה עינה בלשון עינויים, האם בלה יש לך אסמכתה? אני מסתכלת עכשיו במילון, כן, בטריבן כתוב trouble וטורמנט. טורמנט, טורמנט יפה. זה בעצם עינוי, זה יכול להיות עינוי, אבל זה יכול להיות גם צער חזק. קצת פחות מעינוי, אוקיי. נכון, קצת פחות אנה מעינוי. שלום. שלום לכולם, סליחה, אבל יש לנו בעיה בבית. My cousin died for the COVID. It's so, yes, כן, נכון. זה הרבה בעיות בפולין עכשיו עם COVID. סליחה. ולכן יש סגר ואסור לצאת מהבית. כן. Very sad to hear that. לא, How רק- old, Anna? How old is the cousin? He was in 60 years old, but he was, I spoke with him all the summer and everything. And 3 weeks ago, he was going to the not pharmacy, it's not hospital, it's like the laboratorium to make Okay. in the gripa, against the gripa, vaccination. Can. And he was after, he started to feel not so good, yom by yom, after he started to couldn't to breathe. So they called to the hospital. He was going to hospital, the COVID, and 1 week only. 1 week he was in hospital and he died because he have the, how to say, not the COVID, but he have the blood to the head. I don't know how to say. The pneumonia? The blood to the head, you have the... המורגיה. blood clot? כן, נכון. שטף דם במוח. כן, קריש דם. כן. זה לא קריש דם, זה שטף דם. שטף דם. כן. מהמם. ואולי זו גם קומפליקציה בין הפלו כן. והקורונה. יש לנו בעיות עם פולין, we don't have the hospital now, we don't have nothing really, we are in the wall, near to the wall, because the government was completely not prepared for Not prepared. Yes, was not completely not prepared, completely not. אוקיי. אנחנו מצטערים לשמוע. ולא תדעו צער. תודה. ודיברנו על טורמנט ועל בטריפט. יאיר, הבית החדש, אנחנו ממשיכים מה שעוד לא קראנו. Erotik gegeben sein Gold und seine Liebe. Und sie hat genommen mit Liebe sein Gold. Also wie ein Schwarzkünstler pflegt sie das Schlingen, nur ihm hat sie keinmal mit Lieben gewollt. אוקיי, הבית הזה מתאר אהבת נשים אגואיסטית. כן. שורה ראשונה. יאיר. hat ihr gegeben sein Gold und seine Liebe. הוא נתן לה את אהבתו ואת הזהב שלו, את הכסף. כן, את הכסף כנראה. שורה שנייה. Und sie hat genommen mit Liebe sein Gold. והיא לקחה באהבה את הכסף. אוקיי, שורה שלישית. אז זה והשוורצקינצלר פלגט sie das Schlingen, כלומר, כמו אמנית או לוליינית.
הביטוי הוא שוורץ קינסטלר. שוורץ קינטלר. זה שוורץ אמנית? מי יכול לתרגם את זה? יאיר, מה אתה מציע? זה כאילו אמנית, אמנית גרועה, לא גרועה, אמנית שוורץ, כמו אולי שוק שחור, אני לא יודע. לא, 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 לא. מה עם שוק שחור? זה אמנית, קינסטלר זה... שוורץ קינסטלר, מישהו יכול להציע? זה יכול להיות מכשפה או משהו בסגנון? בכיוון, אבל לאו דווקא עניין של מחשבה, זה סוג של מקצוע. שוורץ קינסטלר, אני לא יודע. אני חושב, אפשר יהיה לבדוק תמיד במילון, אני חושב שהכוונה זה קוסם. הקוסם. אבל למה שוורץ, זה אני לא מסוגל להגיד. למה השוורץ פה... קינסטלר דה ארטיסט, כן? פרופסור? קינסטלר דה ארטיסט, כן? אבל זה ארטיסט, שוורץ זה ארטיסט, it's not the, from the theater, the, like שוורץ הומור? לא, לא. שוורץ קינסטלר זה קוסם. A kind of a magician. A kind of a magician. אם למישהו יש מילון, אפשר לבדוק לפי שוורץ, אבל מכיוון שזה מונח מורכב משתי מילים, שוורץ קינסטלר, השאלה אם במילון זה יהיה לפי שוורץ, לפי קינסטלר או בכלל. כן? יכול להיות שיש כאן קלקה, תרגום משפה סלאבית. אנא בפולנית למג'יש קוראים אומן שחור או אומנות שחורה. יש בפולנית ביטוי? כן, לא. כן, מן שחור. מה? תגידי בפולנית. czarny bohater, czarny... czarny bohater זה גיבור. כן. לא? כן, bohater זה... זה גיבור, אבל אנחנו מדברים על אומן, ארטיסט. ארטיסטה. אני רואה במילון. אנה, המילה טרנה, מה זה בעברית? ארטיסטה. לא, טרנה. אמרת טרנה בואטר. צ'רנה שוורץ ארטיסט. כן? המילה טרנה זה שחור? כן, צ'רנה זה שחור. טוב, אז יש, הנה, אנה אמרה לנו כרגע, שבפולנית יש הביטוי הזה. ומה זה בפולנית טרנה ארטיסטה? טרנה ארטיסטה זה black character in the film, like black character. מה פירוש black character? Somebody who is playing like in criminal, somebody who is killing, or somebody who is not positive. Negative. טוב, אז זה כאן לא זה. סליחה, מי דיבר? חוץ מאנה, מי דיבר? כן, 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 זה somebody who is in the black, who is not positive. לא, זה לא מתאים לשוורץ קינסטלר, עד כמה שאני מבין. במילונים לא מצאתם? כן, יש את זה במילון. כן. יש כמה פירושים, שניים מהם אני לא מבינה את האנגלית, sorcerer ו-conjurer. אוקיי, sorcerer ו-conjurer. sorcerer זה magician, סוג של magician, ו-conjurer זה מי שמזמן
מעולמות אחרים, או דברים כאלה. מין מג'יק. ומה השלישי אבל עוד משהו, מג'ישן. כן. אוקיי, וגם אוקיי. סיט, גם גנב. מה שאנה אמרה קודם, כאילו כן. שדמות שלילית, גם גנב, סיף. כן. הכוונה פה, בשוורץ קיסלר, זה המג'ישן. אוקיי. כן, נכון, זה גם, זה imagination חומק אברקדברה, כן? זהו, בסדר. אז הנה השוורץ קיסלר, הוא מתכתב עם המושג בפולנית. מה שגם אפשר להגיד, להטוטן. גם להטוטן, בהחלט. לייזיגה שוינגן, היא בלעה את זה. כן, מה היא בלעה? היא בלעה את הכסף, לא את האהבה. את הכסף. עכשיו, להטוטנים אנחנו יודעים שבולים כל מיני סרטים וכל מיני דברים. הלאה, שורה הבאה. נורים עוד, זה קיין מול נטליבן גבול, אבל היא אף פעם אחת לא רצתה את אהבתו. לא אהבתו, זיot קיימול ניט ליב עם גאה, לא רצתה לאהוב אותו, זה נכון יותר? כן. נורים עוד, זה קיין מול נטליבן גבול, היא לא רצתה לאהוב אותו. לאהוב אותו, אוקיי. לא רצתה לאהוב אותו, כן. אוקיי, זה סוף הבית? זה סוף הבית. עוד בית, יאיר. Azoi, wie sie zum Bankrott getrieben, das ist רק רגע, קוראת את הטקסט. אדם, כן, יהודית. אדם, לא, יופי. אדם מדבר, אבל לא שומעים אותו. כן, הוא הריץ את הטקסט, כן. Azoi, wie sie zum Bankrott getrieben, dann ist Azoi wie ein Emesser-Held, Anklopfen, ברח, כמעט in a Stang, in a Bläusen, und anderen wollten Variant von der Welt. שורה ראשונה, Azoi wie sie zum Bankrott getrieben. בצורה כזאת, היא הביאה אותו לידי פשיטת רגל. היא הובילה אותו לפשיטת רגל. כן. Dann ist Azoi wie ein Emesser-Held. הנמסר מה? הלד. אוקיי. הלד זה גיבור, לא? בוהטר בפולנית, כן. לא אמיתי. אנטלייפן כמעט in a stone in a בלויזן. הוא נמלט כמעט עם בלויזן זה מכנסיים. סטן זה... לא כתוב סטן, כתוב סטון. סטון in a בלויזן. in a בלויזן סטון. סטון. בלויזן, כן. כמעט לקראת... כמעט בסטון, סליחה. סטון? אני לא יודע. גם אני לא. במילון כתוב חולצה. אוקיי, אז הוא ברח in a בלויזן סטון, בחולצה יחידה על גופו. אוקיי. בלויז לבד, זה כל מה שהיה לו. שורה. An anderen Welten variant von der Welt. מישהו אחר היה כבר, מה זה פריינט זה? פריוגט. פריוג, בורח מהעולם. לא, פריוג זה לא בורח. יאחד, משהו, לא. Und anderen sind verjagt, יאחד von der Welt. מי מציע תרגום של השורה הזאת? מגורש? טס כמעט לקראת... לא, מה שחשוב לי כאן, יותר מאשר המילים, זה התחלה. כתוב an anderen, ככה כתוב? כן. an anderen wollt
wollt ihm verjogt von der Welt. אחרי המילה וולט, מה המילה הבאה? Es verjogt. וולט es verjogt von der Welt. Von der Welt. An anderen wollte es verjogt von der Welt. תנסה לתרגם. an anderen. An anderen. את זה תנסה לתרגם. או תבנה משפט בפרוזה עם אותם מילים בסדר אחר. תבנה משפט בפרוזה בסדר אחר של המילים באותה השורה. An anderen? לא. An anderen, ja. Im Verjog der Wollen an anderen Welt. לא תרגום. תבנה משפט עם אותם מילים ביידיש. תנסה עוד פעם. עם אותם מילים ביידיש? כן. אבל משפט בפרוזה. Im Verjog von der Welt und andere Welt. Von der Welt an andere כן, Welt. אבל מה עשית עם המילה אס? לא הכנסת אותה. וזו הבעיה. צריך את המילה אס להכניס במשפט בפרוזה, ואמרנו על המילה אס הרבה פעמים, שזה בא במקום הנושא. Es verjogt von der Welt an anderen Welt. יש שם באותה שורה וולט. Volt. An anderen Volt. Es verjangt von der Welt. נכון. An anderen wollt es verjogt von der Welt. או es wollt an anderen verjogt von der Welt. ובואו ניקח את הניסוח האחרון. Es wollt an anderen verjogt von der Welt. מה זה ה-S הזה? איך היינו מתרגמים לעברית את ה-S? זה. זה. ומה זה הזה? אם אנחנו רוצים לפרש? מישהו אחר. מה שהיא עשתה לו, לקחה לו את הכסף, השאירה אותו. נכון. אז מה שרוז'ה עשתה ליבלובסקי, זה, הדבר הזה, וולט an anderen verjogt von der Welt. מה עושה המילה וולט? איך היינו מתרגמים אותה? היה גורם. הפועל הוא וולט verjogt. מה שרוז'ה עשתה, וולט verjogt. During the day, כן? לא. וולט verjogt. וולט פועל עזר על תנאי של זמן עתיד. מה שרוז'ה עשתה ליבלובסקי, היה יכול למישהו אחר, לגרש אותו מהעולם, להביא אותו לסוויסייד. אבל לא יבלובסקי. An anderen wollte es verjogt von der Welt. אחר שהוא לא יבלובסקי, מה שרוז'ה עשתה, היה מגרש אותו מהעולם, זאת אומרת, היה מביא אותו אולי להתאבדות. שורה הבאה. כל אדם אחר היה בורח, אבל לא יבלובסקי. נכון. כל אדם אחר. כן. שורה הבאה. נדבר. עכשיו יש את בית חדש. בית חדש. אוקיי, אז ניתן קורא חדש, אולי בלה, תקראי. אם hot es verjogt mit der Bahn bis kein Hamburg. Okay. Und dort hat übergenächtigt a Nacht. Dann hat bezahlt für a Zwischendeckbettel und hat sich a Herzu
Riber gebracht. אוקיי. So, שורה ראשונה. אם hat es verjagt mit der Bahn bis in Hamburg, אותו זה גירש עם הרכבת עד המבורג, und dort hat übergenächtigt eine Nacht, ושם הוא נשאר ללון בלילה. כן, לילה אחד. לילה אחד, הנחת, כן. מה זה איבר, סליחה, בלה, איברגנכט. הפועל הוא... He stayed over. He stayed over, overnight. כן, אבל אני רוצה עם יידיש להסביר לאנה גם. איברגנכטית, הפועל הוא איברנחטיקן. נחטיקן זה להישאר בלילה במקום אחד. איברנחטיקן זה ללון, לישון בלילה במקום אחד, כדי למחרת להמשיך הלאה. איברגנחטית, הגה פרטיציפ של זמן עבר. כן? הוא נשאר לילה אחד שם בהמבורג. שורה הבאה. Dann hat bezahlt für ein Zwischendeckbettel, אז הוא שילם עבור מיטת קומותיים, קומה שנייה של מיטה? מיטה בין קומות כנראה באונייה. אוקיי, הצווישן, כן. הוא הגיע כנראה לניו יורק, נראה. ברכבת. כן. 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 ברכבת? כן. זה נראה כן ברכבת. Und hat sich ein Herzu rübergebracht. וההרצו זה לכאן, כאילו, הוא הגיע לכאן בעצם, הרות זיך הריברגברט, הביא את עצמו לכאן. אוקיי. הכאן הוא כנראה ניו יורק. כן. אז איך אפשר, רגע, ואיפה היה בהמבורג? אי אפשר עם רכבת להגיע דרך האטלנטי. זה באונייה. זה באונייה. אבל למה, בלה, את אומרת רכבת? לא, אני לא בטוחה, לא, חשבתי כאילו, אבל... כן, כי הדק זה הסיפון של האונייה. צווישנדק זה המקום הזול באונייה, בבטן האונייה, בין הסיפון לבין הבוטום, לבין הסוף של האונייה. כי לא היה לו כסף, הרי רוז'ה לקחה את הכל, אז הוא הגיע באונייה במיטה ששכר בזול, באונייה הגיע לניו יורק. עוד בית, בלה. 3 Jahre ist da in dem Land, in dem Fremden. Sein Hemd ist nicht ganz und nicht ganz seine Schicht. Und zugewohnt ist noch euch nicht im Ganzen zum Räusch von Gekerz und zum Duft von der Kirche. 3 Jahre ist da in dem Land, in dem Fremden. 3 שנים הוא כאן בארץ, בניכר. Sein Hemd ist nicht ganz und nicht ganz seine Schicht. החולצה שלו לא שלמה ולא שלמות הנעליים שלו. Und zugewohnt ist noch euch nicht im Ganzen, וגם הוא לא לגמרי התרגל, zugewohnt, נכון? כן, כן. Zum Räusch von Gekerz und zum Duft von der Kirche. רויש, עשן, אני לא זוכרת. לרעש, לא, לרעש. רויש פון גקרץ? רויש פון גקרץ. הרעש של הבישול? כן, זאת אומרת, הבולבולבול הזה, כן?
אוקיי. זה לא רעש גדול, אלא הסאונד של הבישול. Und zum Duft von der Kich. מה זה דופט? דופט, מי יכול לעזור? תפילות, תפילות. איך אמרת? zum Duft, כל התפילות, הקול של התפילות, והריח של המטבח. לא תפילות, לא. דופט, דופט. נסתכל במילון, אבל הכוונה היא אני רואה זה ארומה, זה הריח, אבל ריח לא טוב. מה שעולה מהמטבח. כן, und zum Duft von der Kich. אמרתי, ריח המטבח, כן. הריח מהמטבח. בפולנית סמרות, זה דופט. זה לא נעים דוף. ומה זה גקה? מה זה מה? תבשילים, תבשילים. גקה, של הסירים המתבשלים. כן. אוקיי. שאלה קטנה. כן. לגבי הבית הקודם. שלמה, רגע, שלמה הגיע? אני כבר התנצלתי. אני שכחתי. אוקיי. אני איחרתי בסדר גודל של 10 דקות. לא שמתי לב. אוקיי, הלאה. אני שואל, למה הוא היה צריך להגיד אריבר גברכט, ולא הספיק לו להגיד גברכט? יותר מזה, הוא אומר שם, ארהות זיך אריבר גברכט. הוא העביר את עצמו. עכשיו, למה? מכיוון שאנחנו קראנו קודם, שאומנם הוא לא התאבד ולא גורש מן העולם, והוא ברח לארץ אחרת, אבל בלי כסף, ובקושי הוא מצא באונייה בין המכסה העליון לבין הסוף של האונייה איזה מיטה. זיך אריבר גברכט בא כאילו להדגיש באיזה מאמצים הוא העביר את עצמו. האם המילה אריבר מעידה על מאמץ? כן, מכיוון שאריבר זה פרפיקס שאומר להעביר דבר אחד מעל למכשול לצד אחר. כן? למשל, אומרים אריבר גיין דיגס, לעבור את הרחוב ממדרכה אחת למדרכה שנייה, או ביידיש כאשר מישהו עובר דירה, ארהות זיך אריבר גפקלט, הוא עבר ביחד עם החפצים שלו ממקום למקום. האריבר זה לעבור או להעביר את עצמך עם הזיך מעל לאיזשהו מכשול, למשהו שעומד בינך לבין הצד השני שאליו אתה רוצה להגיע. יש כאן איזה ניסיון להדגיש את הטרחה, את הקושי. כן? אוקיי. מי קורא עכשיו? שלמה אולי? Vertreibt man ein Mensch ist die Jorn von... רגע, מה המילה הראשונה? Vertreibt man ein Mensch ist die Jorn von Heimland, wird über... Heimland. סליחה? Heimland. Heimland. Von Heimland wird übergerissen sein Leben auf zwei. Ein Hälfte geht herum. Ein Hälfte geht herum in der Fremd und die zweite bängt ständig geheim und nur tief ist ihr Weih.
ערבי, ווי. כן. תראה, אוי, אוי. שם יש לך כל היהודים בלי פתח. אתה באדיבותך מוסיף פתח בכל מקום. אז אולי תקרא קודם איך שזה מבחינה סטטיסטית תהיה יותר צודק מאשר התיקון. טוב, אתה לא עושה תיקון, אלא היידיש שלך היא ורשאית בדרך כלל? מהבית? לא, אני חושב שהיידיש שלי מקורה בלודג'. בלודג'. אז אולי באמת זה ככה פולני עם איי. אבל אם יש שני יהודים בלי פתח, אף על פי שהם לא מקפידים באורתוגרפיה המודרנית, מבחינה סטטיסטית תהיה צודק כשתקרא מה שהם כותבים. שורה ראשונה. רגע, אני מוכרח לשאול שאלה, לודג' זה יח או איך? מה אתה שואל? זה יח. למשל, אדם שנולד בלודג' כשהוא רוצה להציג את עצמו, אז הוא לא רק אומר יח, אלא גם הוא משמיט את הרייש בסוף. הוא אומר, יח בינה לוג'ה. הוא לא אומר לוג'ר, יח בינה לוג'ה, כן? כן. זה דיאלקט מיוחד. אוקיי. כן, מיוחד. יש- אבל זה it's the difference between ורשבה and watch? נראה לי שגם בוורשה אומרים יח. כן, כן. כן, גם ויח, ודאי, נכון. ודאי, זו יידיש פולנית. עכשיו, מה ההבדלים הסובטיליים בין הפולנית של ורשה לבין הפולנית של לודג'? איך אתם מעיזים לשאול שאלה כזאת לליטווה כמוני? מה אני יודע? אוקיי. כן. לא, זה פרטרייבט. רגע, התחלת את השורה הראשונה? כן. Vertreibt men ein Mensch in die Jorn von Heimland. היימלנד. היימלנד, כן. תרגום. אני לא יודע מה זה Vertreibt. יפה. רגע, דרייב אוף, כן? אנא, דרייב אוף. לא, אני מוכן לענות לשלמה, כי אם את, אנא, תעני לו, תבלבלי אותו עוד יותר, כי לי יש אישור כמורה ליידיש, את עוד לא, אז תתני לי אוקיי. פרטרייבן, הפועל פרטרייבן, זה לגרש. הפועל טרייבן בלי הפרפיקס, טרייבן זה להאיץ בסוסים או במישהו. פר, פרפיקס, שאומר שהפעולה נעשית in a far-reaching way. פרטרייבט מן. אם מגרשים, אני מוסיף את המילה אם בתרגום שלי, מכיוון שהשורה מתחילה, המשפט מתחיל עם הפועל, ואנחנו למדנו שהפועל ביידיש מופיע במקום השני הדקדוקי, כן? היה צריך להיות כתוב מן פרטרייבט. ברגע שהקדימו את הפועל פרטרייבט מן, אז יש כאן איזושהי העמדת תנאי, אם וכאשר מגרשים אדם. הלאה, מה כתוב בשורה? In die Jorn von Heimland. רגע, מה זה המנש דיורן? סליחה? מה זה המנש דיורן? כשמגרשים בן אדם, בשנים שבו הוא במולדת. לא, זה פירוש שלך, אבל הוא לא פירוש אידיומטי של יידיש. המנש אינדיום, אתה שם לב שאני לא נותן לך להתקדם בשורה, כי פה יש כל מיני ביטויים אידיומטיים, שצריך קודם להבין אותם כדי להסביר את כל השורה. המנש אינדיום, מי יכול לעזור לשלמה? מה זה?
מבוגר. אדם מבוגר. מבוגר. עכשיו, זה לא תרגום מילולי. המנשין דיורן זה ביטוי אידיומטי. למה אידיומטי? אדם אינדיורן שהוא נכנס עמוק בשנים שיש לו, ולכן אדם מבוגר. גם בעברית אומרים, בא בשנים. כן, בא בשנים בעברית. עכשיו, vertreibt man ein Mensch in die Jungen, אם וכאשר, זה התרגום, אם וכאשר מגרשים אדם בא בשנים, זאת אומרת, לא אדם צעיר, ומכאן מתברר שהאהבה של יבלובסקי לרוז'ה הייתה אהבה מאוחרת של אדם מבוגר, ואז הטרגדיה שלו היא עוד יותר גדולה. כן? כי אולי הזדמנות אחרונה שלו לקבל אהבה ולתת אהבה נעלמה כי רוז'ה בגדה בו. אז vertreibt den Menschen die Jungen, שלמה, איך זה ממשיך בשורה? פון הימלנד, לא, הימלנד, פון הימלנד. פון הימלנד, ממולדתו. נכון, שורה שנייה. wird übergerissen sein Leben auf zwei. לא Leben, אלא Leben. לא auf zwei, אלא auf zwei. wird übergerissen sein Leben auf zwei. תרגום? חייו נקראו... לא נקראו, זה לא זמן עבר, זה הנווה. נקראים חייו... נקראים חייו לשניים. לשניים. שורה הבאה. ein Hälft geht herum... לא ein. לא אומרים ein, zwei. אומרים ein, zwei. כן. ein Hälft... ein Hälft. ein Hälft geht herum in der Fremd und die zweite... ein Hälft geht herum in der Fremd. עזרה אחת... לא, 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 הלפט זה לא עזרה, הלפט זה חצי. חצי אחד מחייו, מאישיותו, הרי הוא נקרא לשניים, אז חצי אחד ממנו, גייט הרום אין דה פרמט. גייט הרום זאת אומרת הולך סביב סביב. מתהלך אין דה פרמט. בניכר. כן, הלאה. und die zweite והחצי השני, כן. בנקט שטנדיק ההם, מתגעגע תמיד הביתה. יפה. ונור טיף איז עיר וי. לא נור, אלא גור. גור. גור טיף איז די וי. גור, לא, אני לא יודע מה זה. אוקיי. תנסה לעשות, רגע, תנסה לעשות מזה משפט בפרוזה. אותם מילים אבל בסידור אחר. und tief ist ihr Wei, גור, לא, כיוון שאני לא מבין, אני לא יכול לשנות את סדר הדברים. זה נכון, אבל גם כשאתה לא מבין, תנסה למצוא את שם העצם במשפט הזה. שם עצם, תשמע שלמה, שם עצם... אני יכול להגיד כאן שהכאב שלו הוא טיף. נו יפה, אז איפה שם העצם? פה במשפט? הווי, הכאב. אז עכשיו תבנה משפט בפרוזה. שם העצם הוא הנושא. ערבי is טיף. נכון. אבל חסרים לך עוד כמה מילים בשביל המשפט. לא, אבל אני לא יודע מה לעשות עם הגור, עם גור.
דיווי יסגור טיף. ונדיווי יסגור טיף. והכאב מאוד עמוק. נכון? כן. גור זה כאן במובן של מאוד. It's not Adam, the all, סליחה, the go, it's not meaning the all. לא, כאן המילה גור, אני מתרגם לא דהול, את צודקת אם אומרים או דר גור או דר גורנישט, או הכל, או דר הכל או nothing. אבל פה גור טיף, הגור הייתי אומר מאוד עמוק. עכשיו, כשאומרים מאוד, זה אומרים קול. זה קול עמוק, מאוד עמוק. אוקיי, תודה. טוב, אדם, הבית הבא. In Zeit, wenn Halber Jablowski geht schläfrig, herum in der Kirch mit dem Besen in Hand, verbängt sich kein Päulin, der andere Halber verlost die Erd von dem goldenen Land. תמשיך עוד בית. רגע, צריך לתרגם, לא? אני נסחפתי עם הריתמוס, אז בואו נראה. עוד בית. זה כנראה ממשיך, אותו טון. ריזיקה פליגל. Und euch paar Stiefel, die lang 7 Meilen. Meil? Läuft und flieht über Jomim und Länder, also wie es flieht von dem Beugen Apfel. Apfel. Also פייל ופייל. עכשיו תחזור לבית הראשון, שורה ראשונה. Gut. In Zeit, wenn Halber Jablowski geht schläfrig. Was ist geschehen mit dir? בזמן כשחצי יבלובסקי, מה זה שלפריק? שלפריק. מנומנם. הולך מנומנם. נכון. ערום מן דרכיך מיתן באיזה מנהד, מסביב במטבח עם הטאטא בידו, ביד בעצם. כן. verbängt sich kein Päulen der andere halber. אני רוצה להגיד מתגעגע, אני חושב יותר על כוסף. כוסף זה נכון, בגלל הפר, הפרפיקס פר, פרבנגט זיך, כן, כוסף. לפולין, לחצי השני שלו. כן. verlost die Erd von dem goldenen Land. מאבד הוא את האדמה? לא, פרלוזן עוזב, לעזוב. עוזב הוא את האדמה של ארץ הזהב. תקרא עוד פעם את השורה הזאת, פרלוסטר. verlost die Erd von dem goldenen Land. כן, עוזב הוא את האדמה של ארץ הזהב, כן. זה אמריקה. נכון. הגולדן ארדיס. זהב כמו צבע, לא, אני לא אלך לשם, סליחה. כן. אני פה בדיחה על טראמפ. הרטוט אף זיכרונה פה ריזיקה פליגל. רגע, הרטוט אף זיכרון אפור. ריזיקה פליגל. פליגל. כן, תרגום. הרטוט אף זיכרון. הוא לובש. מהו הפועל? אונטוטן. אונטון, כן. הוא לובש אבזיר. הוא מתלבש הוא לובש על עצמו, כן? כן, לובש על עצמו, מתלבש לזוג ריזיקה. ענק. גדול. ושתי כנפיים ענקיות. שתי כנפיים. Und euch paar Stiefel. Steil ist der Stiblet. Was? Steil is the Stiblet. The special before the second war, there was the moda of the nice men shoes, elegant shoes. כאן הוא לובש מגפיים, כן? למה הוא לובש מגפיים? גם כנפיים וגם מגפיים. מכיוון שבפולין
אנשים לובשים מגפיים, לא בניו יורק. אוקיי. Die Länge 7 מייל, אני רוצה להגיד שלנג זה ארוך, אבל הייתי אומר שאז זה לנג. לא, לנג באורך, כן. באורך באורך 7 מייל. מילים, כן. läuft und fliegt über Yomim und Länder. איבר ימים. הוא עף על ימים ויבשות. כן. אזוי wie es fliegt von dem Beugen Pfeil. כמו שעף מהבויגן. מקשת. מקשת. החץ. החץ. כן. כמו שהחץ עף מן הקשת. כן. My file, it's not the כן, אבל לא arrow, פה. it's not... Yes, Aha. yes, Anna. פייל זה arrow, אבל כאן פייל פון בויגן זה כשאת יורה עם חץ וקשת. כן? זה arrow, כן? Like an arrow from a bow. כן. Aha. כן. In archery, או איך שאומרים באנגלית. כן. טוב. אנה, הבית הבא. läuft und fliegt über Yamim und Länder, bis wann kommt zu sein eigener Erde. Dort nimmt zu neu sein verspielten Majontek. Die Kind und die Diener, das Weib mit die Perd. שורה ראשונה. כן, läuft und fliegt über Yam und Länder. Yamim, כן, Yamim und Länder. The people und fliegt. רגע, תרגום. läuft. The people. תרגום. The people. לא, איזה people. läuft. הוא רץ. הוא רץ, נכון. פלויט. כן. הוא רץ. פליט. פליט, it's fly. והוא עף. כן. Über, under the... over the seaside and the land. נכון. ומעל ימים וארצות, שורה שנייה. כן. bis wann kommt zu sein eigener Erd. Eigener Erd. kommt zu sein eigener Erd. תרגום. From there. לא, בזוונן, עד אשר, עד ש. kommt, he came zu sein, to his in eigener the land, the land, the earth. Of his own. Nachon, of his own land. Dort nimmt zu neu sein verspielten Majontek זה פולנית, נכון, Majontek. dort
נמטר צונויף, תרגום. dort nehmt. שם. Sham, כן, שם, So, dort, it's here, it's not here, it's there. Der Okay. nimmt zu neu, zu der neue, zu der לא, neue. רגע. דורט נמטר צונויף. הפועל הוא צונויף נמן. Zu neu nehmen, zu נמן neu, לאסוף. together, דורט נמטר צונויף. שם הוא אוסף, כן? verspielt, Nein, Majontek Majontek. verspielt is the Spielen, from the Spielen? לא. שם הוא אוסף את המיונטק שלו, את הרכוש שלו. כן, נכון? מיונטק, רכוש. את הדברים, his belongings. עכשיו, פרשפילטר מיונטק, Man verspielte it's not to he have this Majontek from to play, to spielen? לא, פרשפילן, המילה היא פרשפילן. פרשפילן זה to lose. שם הוא אוסף את הרכוש שלו, he lost, שהוא איבד. הרי זה כבר לא שלו. Przegrał, נכון, przegrał po polsku. Przegrał majątek. אוקיי. He lost, he przegrał. It's meaning נכון. to, it's like in roulette, in Monte Carlo. בדיוק, פרשפילן זה to lose. שורה הבאה. przegrał, נכון. אוקיי. Verspielen. Die Hint und die Diener hat das Weib mit die Perd. אני לא יודע מה זה פרד. קודם כל, מה זה? נתחיל מההתחלה. מהו המיונטק הזה שכבר לא שייך לו? די הינט. מה זה הינט? רגע, מה זה הינט? פלורל של הונט. הכלבים. הכלבית. דוגס. כן? מה שברוסית אומרים סבקה. כן, דוג. די הינט. The hint is the plural, כן? The hint, the dogs. הינט זה פלורל של הונט. כן. הונט זה כלב, הרבה הונט זה הינט. הכלבים. Und die Diener. דינר, תרגום. זה דינר. מה זה? דינר, his דינר. המשרתים. הכלבים והמשרתים, מה עוד? Das Weib mit die רגע, das Weib, תרגום. mit die das Weib. אשתו, שגם אותה הוא הפסיד, הלאה, mit die. Weib is to sit. His wife. Wife, נכון, זה wife. mit die. mit die פרד. פרד זה גם יחיד וגם רבים. פרד, די פרד. הרי הסוסים. מה זה סוסים? Horses. Horses. אז הרכוש. But the fair is masculine because the sus is the masculine. Susita is the feminine. נכון? לא. סוסה. כן. עכשיו, הרכוש של יבלובסקי, שהוא איבד, שאין לו יותר, זה כלבים, משרתים, אשתו לשעבר והסוסים. פעם הוא היה פריץ, הוא היה איש עשיר. אז הוא אוסף את כל זה, מה יש לו לאסוף? זה כבר לא שייך לו. שורה הבאה.
מי מדבר? אני אומר, עוד בית, כן, תמשיכי. אני? כן, Aha. Die Rinder von Stall und dem Wald mit die Felder, die Frucht von dem Sod נכון. und von Garten die Blumen. Okay. Und alles das bringt Acher zu dem halben. נכון. halben. Was geht das in Kich mitten bezes ערום. ארום. אוקיי. בבית הזה שקראת עכשיו, שעוד מעט נתרגם, ממשיכים לספר מה היה פעם יבלובסקי. שורה ראשונה. Die Rinder von Stall. von Stall. von Stall, נכון. Die Rinder, הוא ממשיך לאסוף בדמיון שלו, כן, בחלום שלו, die Rinder von Stall. קודם הוא לקח את הסוסים, עכשיו die Rinder von Stall. רינדר ביידיש, זה מה שבעברית אנחנו קוראים בהימת גסה, הפרות, החיות הגדולות מהשתל, מהרפת. בקר. הבקר. מה עוד הוא אוסף בדמיון? Und dem Wald mit die לא כתוב Wald mit die Felder. Und dem Wald mit die Felder. והוא ממשיך לאסוף בדמיון שלו, בחלום שלו, dem Wald. מה זה Felder? מה Felder is the Felder? לא, מה זה קודם Wald? אנחנו הולכים לפי סדר. מה הוא עוד אוסף? dem Wald. מה שבפולנית קוראים לס. לס, כן, נכון, ולד זה לס, מידי פלדר, מה זה פלדר? והוולד, היער, יער בעברית, und פלדר, והשדות, היו לו פעם שדות ששם גדלו כל מיני דברים. שורה הבאה. סליחה, מה פלדר ברבים, ביחיד פלד. כן? פלד, כן, נכון. פילד, מה שאומרים פילד. ופלדר פילדס. שורה הבאה. פלדר, די פרוכט פונם סוד. אוקיי, עדיין מוישה לייב הלפרין ממשיך לתאר כמה שיבלובסקי היה עשיר. מה עוד הוא אוסף בדמיון? he have the vault. Wald. Wald, no, Wald. He have the Wald. כן. He was rich. והשדות, The fruit is the funen sad. He have the sad with the fruit. The fruit from his sad. הכרם, איך אומרים? סד. עכשיו אנחנו מדברים פולנית סד, זה פלנט, מטעים. כן, כן, כן. אוקיי, בסדר. זה סד, עכשיו אנחנו מדברים סד. He have the fruit, he have the sad with the fruit. רגע, אנחנו מתרגמים גם לעברית, אז הפירות מהפרדס. פרדס, נכון, זה פרדס, סד. כן. Pardes, und he have on von Garten die Blumen, and he have the garden with the blumen. כן, והוא אוסף בדמיון שלו את הפרחים מתוך... he was rich, he was rich. שהיה לו ליד הפלס שלו. כן, because if somebody have the sad, it means the Pardes and the blumen garden, yes, he was rich. Und alles das bringt
אחר zu dem halben. אוקיי. What is the halben is the רק half. רגע, לא. את הולכת לסוף ואנחנו צריכים את ההתחלה. Und alles dos, איך היית מתרגמת? Everything of this. נכון, ברנקטר zu Brengt אחר, לפה, כן, נכון, here, אחר, it's tutai, he have the פה, zu dem halben, in the half? לא, und alles dos, וכל זה שהוא אסף בדמיון, ברנקטר ההר, הוא מביא לפה, zu dem halben, לחצי, נכון, לחצי. איזה חצי? שורה הבאה. dem halben, was geht da ist in Kich, mitten bezem arum. ארום. איזה חצי? חצי, he geht das in the kitchen? לא. zu dem halben, was geht da in Kich? החצי What they came to the kitchen? שהולך כאן, הולך, נכון. in the kitchen. כן, in the kitchen, they came, הולך, גיט. ערום, גייט ערום, שמסתובב פה במטבח. במטבח, כן. מדמבזת. למה זה חצי? halben, was geht, the half of this what they came to the kitchen, נכון? נכון, which goes around in the kitchen. Around in the, it belongs to him? What? It's mean then, what is this half? This half of the sad, half of the fruit, half of the blumen? לא. אמרנו קודם, בבתים הקודמים, שאדם שמגרשים אותו מההימלנד, מהמולדת, הוא נחלק לשני חלקים. כן? אחד, היבלובסקי שנמצא במטבח, והשני, החצי השני, שחולם על ארץ המולדת שלו, על פולין. אז הוא בדמיון שלו מגיע לפולין, אוסף את כל הבילונגינג שלו בדמיון, מביא אותם לחצי שנמצא במטבח ועובד כמו פועל פשוט בניו יורק בבית קפה. It means that he was the rich man, he had the many things in the Poland, he lost everything, and he now in the New York, he's nobody. He's nobody, and in his imagination, he gathers all his belongings, which he has no more, and who bring the remembrance of all his belongings to the second half, who stays in the kitchen as a simple person. נכון, עכשיו אני הבנתי. אדם, כמה זמן יש לנו? בדיוק באתי להגיד, להפנות אותנו לזמן. אני גמרתי, זהו. זו is הלבכט. הלבכט. פה אנחנו מפסיקים. תגיד רק כמה נשאר מהפואמה הזאת. אנחנו עכשיו מרזיינן אף זית פיר, פון אלף. פון? אלף. 11. פון אלף זית. אוקיי. אני לא יודע אם אתם שמים לב, אבל משלב הלפרין מתאר את הכאב בנפשו של פולני שגורש או שעזב את ארצו, ובמידה מסוימת הוא מתאר את הכאב של כל אדם שגורש מארצו ומתגעגע לחזור לארץ מולדתו. אנחנו מסיימים כאן, היום זה יום שני, ניפגש
היום זה יום שני? כן. ניפגש כן. ביום שני הקרוב, ב17:45 נקשקש, וב6 נמשיך לקרוא את הפואמה שהיא באמת גם יפה מבחינה מוזיקלית, וגם מאוד רגישה בתיאור של גולה, של אדם שאיננו גר בארץ מולדתו, הוא מתגעגע אליו. תודה רבה. תודה רבה תודה לכולם. רבה. תודה רבה. תודה רבה. Sein gesund. Sein gesund und stark. Bye. Bye.